כן רבותיי, אנחנו נמצאים ככה בימים גדולים, ימים של ספירת העומר, מתקדמים צעד אחרי צעד ושעל אחרי שעל למרגלות הר סיני. כולנו רוצים להגיע ולקבל תורה, לקבל תורה. אז מה הבעיה? אתם מה שהעגל רוצה ינק פרה וצדיק, השם רוצה לתת, אז איפה הבעיה? אז הוא ייתן, אבל צריכים להכין כלים. אם אני רוצה לתת לך ואין לך כלי במה לקחת, אז אפשר לתת לך. צריך כלים. מה עם הכלים שאנחנו צריכים להכין כדי לקנות תורה? הכלים הם רבותיי, הרבי מחב"ד אומר, ספירת העומר, דם הנקרא עומר, שעומר זה מידה. והעומר עשירית היפה הוא זו מידה. הכלים לקנות תורה זה מידות טובות. כשאדם אכפת לו מעצמו, זה לא משנה, זה בין איש ובין אישה. גם לאישה יש חלק בתורה. בלימוד תורה של הבעל שלה, של הילדים שלה שוכרים ללמוד תורה. אבל כדי לקנות תורה, כדי שהתורה תישאר אצלנו, צריכים כלים מתאימים. והכלים המתאימים צריכים להיות כלים שלמים ולא שבורים ולא עם חורים שנוזלים, נוזל משם כל מה שקנינו. כל אחד מאיתנו קרא לו פעם שהוא קנה שקית חלב ובדרך זה הכל נזל. אז הוא הבין שזה אין לזה אחיזה במציאות, זה פשוט יאבד. כלי צריך להיות כלי טוב. וכלי טוב רבותיי צריך להיות מידות טובות ומידות שלמות ולא מידות חסרות. וכדי לזכות למידות טובות נדרשים לנו לעבודה. והעבודה היא בעיקר בעניין הזה של האני, של האגו העצמי שלנו. תדעו לכם רבותיי, כל הדברים הם רק נספחים של האגו של האדם, של האני שלו. הכל מתחיל שם ונגמר שם. לא, לא, ביליון. הכל מתחיל ונגמר שם. כשאתה כל הזמן חושב על האני שלך, אז אתה תקוע. אתה תקוע בעצמך, אתה בתוך ריבוע שאתה אין לך אפשרות לצאת ממנו. אתה לא רואה אף אחד חוץ מעצמך, אני ואפסיות. אתם יודעים, חז"ל אומרים במסכת סנהדרין על הפסוק שקר החן והבל היופי, אישה יראת אדוני ותתהלל. אומרים חז"ל, מה זה שקר החן? זה דורו של משה רבנו, נקרא עליהם שקר החן. מה שקר החן? אתם יודעים מה זה דור דעה? אפשר לתפוס בשכל אנוש, הרמב״ם אומר שהקטנה שבנשותיהם של דור דעה יותר גדולה מהגדול שבנביאים, יותר גדולה מיחזקאל בן גוזי שהשמיים נפתחו והראה מראות אלוקים. עם כל גדולתם שקר החן. הבל היופי זה דורו של חזקיה מלך יהודה שנעץ חרב בבית המדרש ואמר כל מי שלא יעסוק בתורה ידקר בחרב זו. הבל היופי. מה כן? שיירת השם תתהלל. מי זה? איזה דור זה? זה דורו של רבי יהודה בר אלי. שהיו יושבים שישה תלמידים ומתכסים בתלית אחת. פלא פלאות, אני לא מצליח להבין מה כתוב פה. באמת, אני חושב איתכם ביחד, תגידו לי אתם. דורו של משה שקר החן, דורו של חזקיה הבל היופי. מה? אישה יראת השם? זה דורו של חזקיה של רבי יהודה בר אלי שהיו עניים. אולי הם בגדים, בגד אחד התכסו כולם. מה זה קשור עכשיו ליראת שמיים, שיראת השם היא תתהלל, מה זה קשור? ועוד רק התכסו כולם בטלית אחת, איך זה יכול להיות? אין להם בגדים. אלא באמת אומרים המפרשים, איך יכולים להתכסות כל כך הרבה אנשים בטלית אחת? אם כל אחד היה מושך אליו שיהיה לו, לאף אחד לא היה. אבל כל אחד דאג של השני יהיה, אז לכולם היה. זה נקרא יראת שמיים. רבותיי, תדעו לכם, חסד נובע מיראת שמיים. אדם שיש לו יראת שמיים, יש לו חסד. אדם שרואה את הקדוש ברוך הוא רואה גם את השני. ועבדה לך כמוך אני השם. מי שרואה את השם רואה גם את החבר שלו. מי שלא רואה את השם גם את החבר לא רואה. רבותיי, אנחנו צריכים לקפוץ לגובה. להתאמץ להצליח. וההתאמצות בלהצליח מתחילה מבין אדם לחברו ואז עולים לבין אדם למקום. מבין אדם לחברו. המדרגות לעלות לאני השם זה לעבדה לך כמוך. אחרי זה אני השם.
אתה רוצה להצליח? אתה רוצה להצליח? אנחנו רוצים להצליח? בואו ננסה לראות בטוב של השני. בואו ננסה לראות בטוב של השני. לזכור לו טוב וטוב ולשכוח את כל הדברים הרעים שעשה. לצערנו, אצלנו זה עובד הפוך. ותסתכלו מה שקורה, כשבן אדם עושה לך טובה, אתה מדהים שאתה יודע להקטין אותה. אה, מה הוא כבר עשה? שהוא עשה משהו רע? לא יודע מה הוא עשה! זה משהו מטורף, אני אומר לכם, זה מטורף. יכול להיות בן אדם, כל החיים עזר לך, פעם אחת עשה לך קטע, עזוב, מחקתי אותו. פעם אחת הוא... 80 פעם הוא לא טעה, פעם אחת, אני לא רוצה לראות אותו יותר. זה משהו מטורף, רבותיי, יש לנו יצר הרע מטורף בקטעים שבן אדם לחברו. וזה מתחיל מהאגו. איך הוא עשה לי דבר כזה? את עצמנו אנחנו מבינים מאוד יפה. כשאנחנו טועים, מבינים את עצמנו זה יפה מאוד. מה אתה רוצה? מסבירים את עצמנו מאוד יפה. מאוד יפה, מעניין. כשמגיעים לשני, פתאום אנחנו פתאום כי לא שוכחים את כל המציאות של העולם הזה. מידות זה לדעת להכיל את השני. אני יכול לקבל אותך איך שאתה. מי שאתה, זה לא משנה מי אתה, למה אתה וכמה אתה. לא משנה מי את, אני מקבלת אותך, אני בעלך מקבל אותך, אני אשתך מקבלת אותך, למרות החסרונות. מי שיכול לבוא להגיד שהוא מושלם, שיצביע. מי שמושלם, לוקחים אותו למעלה, אין לו מה לעשות פה. אתם יודעים? פה זה מוסך. מי דפוק נשאר פה. ראיתם פעם במוסך נשארים חוניות? אדוני, האוטו שלך מוכן, תעיף אותו מפה, אין לנו מקום. מי שטוב, מעיפים אותו. מי שזה, עלה ליף, שיהיה שם. פרקה, נגמור את העבודה. מה זה הקטע הזה שאנשים כל הזמן חפשים חסרונות אצל השני? אתם יודעים למה אדם חפש חסרונות אצל השני? מי יודע למה? אתם יודעים, יש שיירה של גמלים. 10 גמלים וגמלי אדונה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. האחרון עומד, הגמל האחרון מסתכל, עושה ככה. איזה גמלים, אשיר על השם כי גמל עליי. תראה כמה גמלים, בושה וכלימה. איך הם לא מתביישים לצאת לרחוב, תראה איזה גיבנת יש להם. עכשיו יש להם, הם זה גמל חד דבשתי. הוא יש לו W על הגב המדרוב הזה. יש לו 2. הוא אומר, אני מקומה לא יצא לרחוב. לא יצא לרחוב, אם תסתובב אחורה אתה לא תאמין מה תראה. מה אתה מסתכל שם? רבותיי, כולנו בעלי חסרונות. אנחנו ירדנו לעולם הזה לא שלמים. כדי להשלים את עצמך, צריך להסתכל על המעלות של חבר שלך ועל החסרונות שלך. רבי לוי יצחק מברדיצ'ה, בעליו השלום כותב, סותר לכל ישראל, שתי עיניים נבראו לאדם, בעין אחת לראות את החסרונות שלו, בעין שנייה לראות את המעלות של חברו. אומר, אבל מה לעשות שחילופיהם בגולם? בעין אחת רואה את המעלות שלו, בעין שנייה את החסרונות של חבר שלו. בזה שאתה רואה את החבר שלך חסר, זה לא יעשה אותך שלם. למה אדם אוהב לראות חסרונות אצל החבר? הנה, הוא דפוק! ואני לא כזה, אז אני טוב. הוא חושב שזה עושה אותו גדול. אח שלי, תזכור יסוד. אחותי, אחי, כולנו יחד. לא ייבנה אדם לעולם בחסרונו של חברו. זה שחבר שלך נמוך לא עושה אותך גבוה. והכי מצחיק זה לפעמים שאתה חושב שחבר שלך נמוך והוא הרבה יותר גבוה ממך. זה בכלל בעיה. לא מזה נבנים. תזכרו, רוצים לקבל את תורה? אמן, ויחד שם ישראל נגד ההר, כאיש אחד בלב אחד, אין אחדות, אין תורה. מה שחור לכו הביתה? תלמידי רבי עקיבא, גדולי העולם. תורתם, אין דברים כאלה. בורא עולם מחק אותם. לא יהיה שהם חסרים בתורה, חלילה. לא נהגו כבוד זה וזה. לא נהגו כבוד זה וזה. כל אחד ואחת מאיתנו צריך לדעת. להכיל את האחר ואת השונה. וגם לקבל דעה של מישהו שהוא... מישהו שאמר איזה דעה ולא מוצא חן בעינינו, ואז מה? מה, כולם חייבים חשוב כמוך או כמוך? ממש לא. יש כאלה שמי שלא חושב כמוהם חייב ביתה. איך אתה לא חושב כמוני? מה אתה רוצה ממני? אני חייב לך משהו. כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונות. תראו לעצמכם רבותי, אחד יש לו אף כזה אורך. הוא עומד, לא עוצר את רמפים, האף שלו לבד עוצרים לו. אחד יש לו אוזן כמו מתקה. אחד יש לו שיער, אני יודע, כמו ליפה. מה זה משנה? אחד יש לו ג'ינג'י. מישהו יכול לבוא להגיד למישהו,
נותן לו שתירה. מה אתה ג'ינג'י? למה יש לך הפרוח? יא טומטם! אני אומר, מה אתה רוצה ממני? מה נראה לך? שהלכתי לטמבור, בחרתי צבע? מה, בחרתי אף? אמרתי, תביא לי אף כזה? הוא ברא אותי, לך לאומן שעשה אני, תגיד עוד שמה, הכלי הזה שעשית דפוק. אומר החזון איש, תקשיבו טוב, זה מילים של החזון איש. מי שצוחק לחבר שלו על הדעה שלו, ולא מוכן לקבל שיש מישהו חושב אחרת ממך, זה בדיוק אותו דבר כמו לבוא להגיד לבן אדם, למה אתה ג'ינג'י, למה אף שלך ארוך? כי כשם שפרצופיהם שונים, זאת אומרת, מי שברא את הפרצופים שונים גם בא, גם ברא דעות שונות. למה אתה, למה את, למה לגחך ולמה לזלזל בדעה אחרת? יכול להיות שאתה לא מסכים, מותר לך, מותר לך, מותר לך. לא מסכים איתך, אוקיי. אבל בדרך של כבוד, בדרך של הערכה, למה צריך לריב? למה צריכים לריב? למה אנשים צריכים להיות רעים אחד כלפי השני? הרי אני ואתה, שנינו יחד איברים מעברי השכינה. עם ישראל כולנו בני איש אחד אנחנו. אחים יקרים, אנחנו אחד. כשאנחנו רבים אנחנו מזיקים לעצמנו. תחשבו על זה. בית מקדש ראשון על מה חרב? שלוש העבירות הכי חמורות שעליהם נאמר יארג ואל יעבור, גילוי עריות, אתם שומעים מה זה? פחד אימים, אשת איש, בר מינן, מה שאתם חושבים היה שם. שפיכות דמים, רוצחים, היה שם. עבודה זרה, שמשתחווים לפסלים, היה שם. איך תגיב שתראה יום אדם שמתחווה לפסל? אימח האסמו, מה זה? שלושת אלה היו שם. ובית מקדש ראשון נחרב ונברא אחרי 70 שנה. תראו איזה מהירות אנשים תקנו את זה. למה? זה, יודעים שזה חמור. מבינים את זה. זה גלוי לעין. רבותיי, בית מקדש שני שחרב, על מה חרב? על שנאת חינם ששקולה כנגד שלושת עבירות חמורות. כמה שנים אנחנו יושבים על הקרקע בתשעה באב. כמה שנים אנחנו לא אוכלים בשר בימי בין המצרים, כמה שנים שאנחנו לא שומעים מוזיקה בתוך הימים הללו, כמה שנים שאנחנו לא אוכלים בשר בשבוע שחל בו תשע בתשעת הימים, ואחר כך בשבוע שחל בו עוד עולים רף, ועוד לא עושים זה ולא מתחתנים ולא מסתפרים ולא... שבוע שחל בו, למה כל זה? שנאת חינם. מה זה נגמר? אם זה נגמר אני נבנה בית. קודו שלא נבנה בקדש מדי הבאה, גם לך בי אמר. זאת אומרת, החורבן הוא עכשיו, ברגע הזה. איפה אנחנו בתמונה? כנראה שאנחנו באותו סיפור, באותה ספינה, באותה צרה. עדיין האחד לא מסוגל לשמוח בשמחת חברו, ועדיין אחד צרה אינו במה שיש לחבר שלו. למה אני לא מסוגל לשנות ראש? למה אני לא מסוגל לשנות גישה? למה אני לא יכול ללמד את עצמי? רבותיי, אני רוצה לומר לכם, מי ששמח, מי שאדם שהוא אנוכי, אתם יודעים, יש לו קצת שמחות בחיים. בפרט אם יש לו קצת ילדים. השמחה שלו, שהוא התחתן, השמחה שהבן שלו התחתן, אני פרק בצורת, וזהו. ואחר כך, יש לו צרות. הבת של השכינה מתחתנת, יואו, איך זה קרה? השכן בנה את בית, יואו, איפה איתו כסף? מסכים, כל הזמן הוא סובד, כל הזמן הוא מתכווץ ורעדו. תגיד לי, הלו! זה שיודע לשמח בשמחת חברת, כמה שמחות יש לו בחיים? מה, הוא מתחתן איתה פשע? הוא בנה בית, ברוך השם! סכן, הילדים שלי אליהם מקום. מה, הוא קנה אותו? ברוך השם! איזה כיף! בנה, בן אדם זה כל הזמן שמח. הוא מסכן התקפת לב כל יום. זה מחלה! חברים, זה מחלה, אנשים לא מבינים, הרמב״ם אומר חולה הנפשות. אדם שהוא לא מתוקן במידות, הוא חולה נפש. דוד המלך בתהילים אומר, נתת שמחה בליבי, מדגנם ותירושם רבו. מה זה? אומר דוד המלך, ריבונו של עולם, הוא מדבר לפני השם. אנשים שדברים לפני אנשים ובלבלים את המוח. לפני כזה שוכרים אפשר לעמוד ובלבל את המוח. אתה יודע מתי אני שמח? שהשונאים שלי דואג והחיתופל שרוצים להרוג אותי, אני רואה שהדגן שלהם, החיטה שלהם גדלה, והתירוש שלהם ככה מלא ענבים ויהיה להם מלא יין, אני מגיע לי שמחה בלב. אתם מבינים על איזה בן אדם מדובר, דוד המלך? אדם שזכה להיות רגל רביעית למרכבה. מתי זכה רב דוד המלך את רגל המרכבה? אני שואל. מתי שהוא כתב את התהילים? לא. שהוא התבודד? גם לא. מה עשה שרדפו אחריו? גם לא. אתם יודעים מתי?
אשריכם אומרים חז"ל בשעה שקילל אותו שמעי בן גרה והוא קיללני קללה נמרצת. בספר מלכים, תחילת ספר מלכים, והמלך דוד זקן בא בימים, ואז הוא קורא לשלמה בנו ואומר לו, שמע, אני זקנתי וסבתי, חביבי אני, ודרך כל הארץ יש לי בשבילך מינויים, אתה צריך להוריד את את אבנר בן נר שהרג שני צבאות ישראל, שרי צבאות ישראל, המסע בן יתר ואבנר בן נר, ועשה מלחמה בחגורתו. הלו, תוריד אותם. והמסע בן יתר, זה אותו אבנר, אותו יואב בן צרויה, תוריד אותו. הוא הרג לי שני שרי צבאות ישראל, הוא הרג את אבנר בן נר ואת המסע בן יתר, תוריד אותו. ושמעי בן גירה, והוא מבחורים, בחורים זה שם של מקום, הוא קיללני קללה נמרצת, והורדת צבתו בדם שאול. רש"י אומר למה? מה, דוד המלך חיפש נקמה? הרי דוד נשבע לשמעי בן גרה שהוא לא יהרוג אותו. הוא קילל אותו קללה נמרצת. נמרצת, אומרים חז"ל ראשי תיבות, נואף, מואבי, רוצח, צורר, תועבה. שמעתם איזה מילים? זה מילה כזאת, אני אגיד לבן אדם בחוב יכול לחתוך לי את הראש. דוד המלך, מלך ישראל, עומד עם כל הסנהדרין והוא מקלל אותו ככה ליד כולם. והם באו ו... אבישי בן צרויה אומר לו, הברנה והסירה את ראש הכלב הזה. אמר לו, מה לי ולכם בני צרויה? והשם אמר לו, כלב. באותו רגע מעשה רגע הביא את המרכבה. לא כשכתבתי, לא. אדם יכול לעשות כל מיני דברים, תעניות, גלגולים. הלו, פעם אחת תתגבר על עצמך. פעם אחת תתגברי על עצמך. פעם אחת תשמע... ישמע בזיונו וידום. אז למה דוד המלך מבקש אותו להרוג אותו? אמר לו, אני אשמע לך שאני לא ארוג אותך. אומר רש"י, ולא תוריד את צבתו בדם שאולה שלא ייפול בגיהנום. שמעו דוד המלך. אומר בשמיים, הרי יקרעו אותו. תעניש אותו פה שלא היה נשמה. שמי בן גרה הלך שהוא היה אדם קטן. הוא היה רבו של שלמה המלך. אתם יודעים מי היה שלמה המלך? תראו לכם, הרב שלו זה שמעי בן גרה. חז"ל אומרים מכאן שלעולם ידעו אדם ממקום רבו. שהרי כל זמן ששמעי בן גרה קיים, לא נשא שלמה בת פרעה. מת שמעי, נשא בת פרעה. שמעי בן גרה איש גדול. לא בן אדם זה לאו לאו. מישהו גדול. תשמעו מה שקרה כאן. דוד המלך אומר חרם עליו. אני מרחם עליו. אם אני מעניש אותו, זה העונש הכי גדול בשבילו. שימות, אני לא אפגע בו. שלמה תוריד אותו. ושלמה הוריד אותו. כל הסיפור שהוא אמר, הוא תצא מירושלים. ועשית כחוכמתך. אחים ואחיות יקרים, רוצים לגשת לקבל תורה, לא עם כלים מלוכלכים. לא. אהבה. אהבה, חיוך, נתינה, חסד. חסד על מנת חסד. חסד כדי לתת. ממש כדי לעזור. לחיות את השני. אתם יודעים, פעמים... מה לעשות? השני בצרה. אז יש מצב שאנחנו לא רוצים לראות אותו. אתם יודעים שהשני צריך אותך בצרה שלו הרבה יותר מאשר בשמחה שלו. בשמחה הוא יסתדר. אבל בצרה תהיה איתו. אם הוא אנוכי בצרה. לגשת, לשמוע, להקשיב, להכיל את השני, לראות מה כואב לו, לדבר על ליבו. תשמעו מה חז"ל אומרים. אומרים חז"ל במסכת סוכה. אומרת הגמרא ככה. אומרת הגמרא, תדע לך שמי שנותן לעני צדקה מתברך בשש ברכות. והמפייסו בדברים זוכה ל-11 ברכות. זאת אומרת, רבותיי, משהו מוזר. בא עני למישהו, אומר לו, אתה יכול לעזור לי? שמע, אני זקוק לעזור. עוד שכסף מהכיס נתן לו, וזהו. בא לשני, אתה יכול לעזור לי? עוד אני מצטער, אין לי. אבל אח שלי, אל תישבר, אל תיפול ברוחך. השתבח שמו לעד. תדע לך שתשועת השם כהרף עין. ברגע אחד היא תיכול להתהפך הכל. תהיה שמח. השם יעזור לך, נשמה. אני לא יכול לתת לך כסף, אבל הלוואי שהיה לי לתת לך, שהשם יעזור לך. שתראה הצלחה, שתראה ישועה, שתהפך עליך הגלגל לטובה. תצליח, נשמה, השם יעזור לך. אומרים חז"ל גדול, אותו אחד, שבירך את העני,
פייס אותו בדברים יותר ממי שנתן לו כסף. מי שנתן לו כסף מתברך בשש ברכות, והמפייסו בדברים מתברך ב-11 ברכות. אז יבקע קשה חרוריך, ברוכתך מהרה תצמח. וואו, וואו, יש זה ברכות. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? זה נתן כסף. רבותיי, זה יותר מכסף. מילה טובה יותר מכסף. רבותיי, דעו לכם, יש היום בדור שלנו אנשים קמצנים במילים. קמצנים. כן, אני רוצה להגיד יישר כוח, בואי נה, איזה יופי, כל הכבוד. חושבי שזה החשבונה, אם אני אגיד לא, אז אני נהייתי קטן. זה שטויות, זה קשקוש, כמה זה לא נכון. קמצנים במילים. מישהו אמר לי פעם מילה, אתה יודע, הוא כל כך אמיתי וצודק. אמר לי הרב, איך אומרים לפרגן בעברית? אמרתי, הוא לא יודע. אמרתי, הוא אומר לי, לא, שאתה לא יודע, אין. אתה יודע למה? כי יהודים לא יודעים לפרגן. אנשים לא יודעים לפרגן, לא יודעים להגיד מילה טובה, מה יש לך? תגיד מילה טובה. כל הכבוד, איזה יופי, וואו! למה זה כל כך קשה? למה זה כל כך קשה? כמה אנחנו רוצים את זה, כל אחד ואחת מאיתנו? כמה אנחנו קמצנים לתת את זה למישהו אחר? מה שאתה רוצה שיעשו לך, עשה גם לאחרי? אתה רוצה כבוד? תכבד. חז"ל אומרים, על הפסוק שאומר הקדוש ברוך הוא לאלי, הוא אומר לו, כי מכבדי אכבד ובוזי יקל. מה זה אומר? מכבדי אכבד. תדע לך, אתה רוצה לדעת מי הוא מכובד, איזה הוא מכובד המכבד את הבריאות שנאמר, כי מכבדי אכבד. מי הוא המכובד? המכבד. אדם שמכבד זה אדם מכובד. אדם שמזלזל זה אדם מזוזל. מי זה בא לבן אדם מכובד? איך הוא נהיה מכובד? שהוא עובד ככה כמו תרנגול הודו? לא. מה הופך אותו למכובד? שהוא יודע לגשת לאדם ולהגיד לו, תשמע, אח שלי, יישר כוח, אין עליך. איזה יופי. אתה אמרת משהו נפלא, אתם יודעים, אני רוצה להגיד לכם משהו יותר מזה. עידוד, יש לו כוח גדול מאוד. בפעמים אנשים קמצנים לילדים שלהם, לתת להם, לילדים שלהם עידוד. כל הכבוד, איזה יופי. איזה מבחן, איך הצלחת, איך הצלחת, וואו! אתם יודעים מה זה נותן? זה נותן כנפיים, לא אוף, זה נותן רוח בגב, זה נותן לי כוח להמשיך. עידוד, שורש המילה עידוד מהשורש עוד. אתה רוצה שהוא יעשה עוד? תפרגן לו, תגיד לו מילה טובה. תגידי לה מילה טובה. זה נותן כוח להמשיך. חז"ל אומרים שהיה איזה מזיק אחד, מזיק, זה, אתם יודעים מה זה מזיק? ג'יני. שד, היה מזיק לבני העיר. לא ידעו בני העיר מה לעשות. היה מזיק לאנשים. עד שמצאו, היה איזה שד אחד, אמר, תשמעו, אני מוכן ללכת לריב איתו ולהעיף אותו מאצלכם. אני אקבע איתו דו קרב בתוך האגן. אבל אני צריך אתכם. מה אתה צריך אותנו? תבואו לאגן, ביום שאני אקבע איתו דו קרב, יום שלישי תגיעו בשעה 10. אני אקבע איתו דו קרב בשעה 10. כולכם תעמדו ותצעקו, תעשו לי עידוד. דידה נוצח, שלנו מנצח. ואז אני אקרא אותו. שמעתם? שדים רוצים עידוד. מה אתם חושבים שהיה? הגיעו, צעקו, קרא אותו, ניצח אותו. אתם רוצים שאני אעלה עוד קצת למעלה? משהו יותר מפחיד? רבותיי, אני שואל אתכם שאלה. כביכול, כביכול, זה מפחיד להגיד, כביכול. בורא עולם צריך עידוד? בואו תשמעו מה אומרים חז"ל. בשעה שעלה משה למרום, מצאו לקדוש ברוך הוא, שהיה יושב כשושי כתרים לאותיות. משה נכנס? לא מדבר. אמר לו, משה, שלום בעירך? ככה נכנסים? תגיד שלום. אמר לו, כלום, יש עבד שמקדים שלום לרבו? אסור. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, אבל היה לך לעוזרני. תגיד לי, חזק וברוך, תגיד לי. פה תורה! תגיד לי חזק וברוך. מיד אמר משה, יגדל נא כוח השם. מה? אתם שמעתם מה אמרתי לכם? זה מביא לה לרעיון. רבותיי, אז אנחנו מה? אני שואל, לא שבאמת חלילה מישהו צריך, הקדוש ברוך הוא לא בעל חיסרון. זה רק ללמד, בשבילנו שנדע. חברים, צריך לדעת להיות קשוב, להסתכל, עיניים בוחנות, בואי נא. מה מתחבא מאחורי המילים שלו? אנחנו צריכים לדעת לקרוא מתחת לשורות. בוא נתן לכם סיפור. מרן הרב עובדיה תמיד היה מספר אותו, עליו השלום.
רבי לוי יצחק מברדיצ'וב עליו השלום. כתוב שלהזכיר את השם שלו לבד זה כבר סנגוריה. רבי לוי יצחק מברדיצ'וב מסר עשה שם. חילה. ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם שהכל יהיה בדבר. הוא אומר, פעם, בערב פסח, בכל ההכנות של פסח, בכל הלחץ, עם האפיית מצות, עם הניקיון, עם הזה, מגיע לרב וזה אני. אומר לו, שלום כבוד הרב, שלום עליכם. הרב, אני יכול לשאול שאלה? בכבוד. כבוד הרב, אפשר לצאת ידי חובה בליל הסדר בארבע כוסות חלב? ארבע כוסות חלב, במקום יין חלב. מים שאל חלב נתנה. מה הייתם עונים לו? אתה השתגעת? איזה מין שאלות, אתה דקוקו? אתם יודעים מה הרב ענה לו? תמתים פה חמש דקות, אני חוזר. הרב נכנס, לקח סל. הרב נכנס בפנים הביתה, לקח סל, שם בפנים בשר, שם דגים, שם מצרכים לפסח, שם כל מה שצריך של חרוסת, שם לו חסה, שם לו מצות, שם לו יין, אמר לו כך. זה לקח, הלך. התלמידים עומדים בצד. מה הוא שאל? מה הרב ענה? מזל שאנחנו לא ענינו, היינו מיפים אותו בבו. איזה שאלה זו? שאלו אותו רבנו, מה זה? מה היה פה? מה היה פה? אמר להם, אתם לא מבינים כלום. אם הוא שאל אותי, אם אפשר לעשות ארבע כוסות עם יין, הרי יש גם כוס שלישית ורביעית. איך יכול להיות שהוא שואל אותי אם אפשר לעשות ארבע כוסות עם חלב, וצריך לעשות גם כוס שלישית ורביעית. זאת אומרת שבסעודה גם אין לו בשר, כי אם הוא שחל בשר, הוא שתה אחרי זה חלב. אז אין לו בשר. זאת אומרת שאין לו מה לעשות ליל הסדר. נתתי לו תשובה. קיבל סלי, כמו שצריך. זה אחד שיודע לקרוא בין השורות. לא רפאים עונים תשובות של משוגעים, כאילו האום תומתה. הוא שאל שאלה כי הוא רוצה שאתה תבין מה הוא רוצה. לפעמים, האישה אומרת לבעל שלה, אני עייפה, אני גמורה. אז נלך לי לישון. באמת, תשובה מדאורייתא. היא לא ידעה שמי שעייף הולך לישון. מה היא רוצה? תשומת לב. וואה, השם שמור אותה. בטח עבדת קשה לשמה. אני אטפל, לך איתה, לא אומר, כל בסדר. מה היא רוצה? הבעל בא הביתה גם להפך. אני קראתי היום על הכביש, קראתי. בסדר, מה אתה רוצה? אתה מרוויח. פעם מסתכל עליו, אומר, ריבונו שלום, מאיפה הבאתי את המזרובה הזאת? מאיפה נפלה עליה המשוגעת הזאת? היא לא מבינה עניין בכלל, משוגעת לגמרי. זה אישה? היא לא נורמלית. אני מדבר, אתה לא יכול להגיד אשתך, יכולה לתת לי צומי בבקשה? לא יודע, אתה מפגר. אתה יכול לתת לי צומי בעלי, זה לא הולך. אז מה? יש מילים שמסתתר כמו ילד, לפעמים ילד בא, אבא! מה אתה רוצה? לא הבנת מה רוצה? לא רוצה חיבוק, רוצה תלטף אותה, מה? מה? לך, לך לאמא, לך. לך. זה בן אדם קוקו, הוא לא מבין עניין. הוא בא כי הוא רוצה להיכנס תחת לכנפיים שלך שתתן לו מילה טובה. שזה קצת לדעת רבותיי לקרוא מה בין האותיות. בין הרווחים, למטה מתחת לאותיות. לקרוא את האותיות הקטנות. איי, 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 הקדוש ברוך הוא שבוחר את משה רבנו להיות מנהיג של עם ישראל. אז כל המנהיגים של עם ישראל בחרו אותם מהצון. ואתם זוכרים את הסיפור עם משה רבנו שהלך וברח לו איזה אחד מהגדיים והוא רדף אחריו והוא התעייף, הוא לא מבין למה הוא בורח. בסוף הוא רואה אותו שותה מים, אמר איי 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 איזה רואה אני, איזה רואה אני, איי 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 היית צמא ואני לא ידעתי. עכשיו בגלל אתה התעייפת שרצת, אני לא אתן לך בחזור לרוץ. אני אשים אותך על הכתף שלי, בגלל שרצת התעייפת אני אקח אותך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה יודע לראות צון, אתה תראה את הצון שלי, את עם ישראל. דוד המלך מאחר עלות אביו ממכלאות צון. מה היה? אומרים חזל, דוד המלך היה חכם. היה נותן להם לאכול לעיזים, לכבשים, היה נותן קודם כל למי לאכול? לצעירים. למה? יאכלו את הרך. אחר כך מה שקשה שיכנסו הגדולים יאכלו, להם יש שיניים גדולה שלהם כוח. תראו איזה חוכמה הייתה. זה רועה, הוא יודע להבין את הצון, הוא יודע להבין גם את בניו של מקום. אחד מאיתנו צריכים לדעת. אם אנחנו נדע לחיות נכון,
רבותיי, על פי דרך התורה, באהבה, אחווה, שלום ורעות, ולא לשמור טינה בלב. קראנו פרשת קדושים, לא תשנא את אחיך בלבביך. ואהבת לרעך כמוך אני השם. שאנחנו נדע לא לשנוא. למה שונאים, אתם יודעים? למה שונאים? מה קרה? אתם יודעים למה שונאים? כי שומרים בלב. מישהו עשה לך משהו, אתה לא מדבר. עזוב, אני לא אגיד לו כלום. זה לא בגלל שהוא צדיק. זה בגלל שלא רוצה לדבר איתו, אז הוא שומר לו את זה בלב, הוא מתחיל לשנוא אותו. אומר חפץ חיים, זה אסור. יש לך משהו על מישהו? דבר איתו. תגיד לו, יא חביבי, תשמע, א', ב', ג', ד', נשמע. אני נפגעתי. אתם לא תאמינו בתוצאות. או שאתה תשמע תשובה, שאתה תבין שאתה טעית והוא בסדר ואתה תבקש סליחה. כי לא דנת אותו לקו זכות ולא הבנת כלום. והיום פשוט יהיה הבנה. או שהשני יגיד לך תשובה, אני ממש מצטער, אני מבקש סליחה. בזה זה ייגמר. אתם יודעים, אנשים מגיעים לאלימות? אתם יודעים מה השורש של המילה אלימות? למה קוראים למילה אלימות אלימות? מלשון אילם. אדם אילם לא יודע לדבר, הוא מרביץ. אם נדע לדבר, לא צריך להרביץ ולא לריב ולא לשנוא. נדבר. תקשורת. מה הופך אותך להיות בעל חיים יותר גבוה מכל בעלי החיים? ויהי אדם לנפש חיה לרוח ממללה. מדברים. אני אומר את עמדתי ואתה את שלך. מותר לנו גם להתווכח. בכבוד, בדרך ארץ. גם בתוך התורה יש ויכוחים. מחלוקות. אביי, רבה, רב, שמואל. יש מחלוקות. אבל בסוף, שלום, רב, לאהב את תורתך. כולם בשלמות. גם זה שלא מסכים עם זה שכן מסכים, גם זה שכולם בסוף בשלמות. אני מקבל גם את דעת האחר. לא משנה שנפסיקה דעה כמו הלכה, הלכה כמו דעה אחת. בשמיים, אלו ואלו דברי אלוהים חיים. הכל פילי פלאות, רבותיי, הכל מסודר. אנחנו מעבדים את הכל עם המוח שלנו, עושים דייסה. צריכים לדעת, כדי להגיע להר סיני צריך שלמות, צריך אהבה, צריך נתינה, צריך לדעת לדון לך בזכות, צריך לדעת לא לשמור בלב. אסור לשמור בלב, יש לך משהו לדבר, יש לך משהו לדברי. אתם יודעים כמה בתים נחרבים? כי הם לא מדברים ביניהם. הוא קופה במקום שלו, הוא נכנס לכיפאון כי היא עשתה לו משהו, היא נכנס לכיפאון כי הוא לא מדבר. בקיצור, הוא פה והיא שם. מה אדם מצפה שיקרה לבית הזה? שלאן הם ילכו? יש כאלה שיש להם בבית זוגיות, ויש כאלה שיש להם זוגיות. תלוי בניקוד רק. מי שמתנהג כמו סוס, יהיה לו זוגיות. מי שיתנהג כמו בן אדם, יהיה לו זוגיות. יש כאלה שלא יודעים להתנהג. לצערנו יש כאלה גברים שלא יודעים להעניק, ויש כאלה נשים שאי אפשר להעניק להם, כי הם רוצים את כל הגלובוס. יש להם רצון אינסופי. היא יודעת את היכולות של הבעל שלה שהוא לא מסוגל, X, Y, Z. אין לו כסף. אבל אני רוצה! אם את בת שלוש? איך אמר לי מישהו? כבוד הרב, שמעו מילים. אמרתי לו, מה קורה בבית? על הפנים. אמרתי לו, למה? אמר לי, אין שלום בית. אמרתי לו, למה? אמר לי, אין כסף. אמרתי לו, לא הבנתי, אין כסף, אין שלום בית, מה הקשר? אמר לי, כבוד הרב, אתה לא יודע, יש כלל. כשאין כסף בבית, אהבה עפה מהחלון. האמת, שיש בזה חז"ל כזה. חז"ל אומרים, השם גבולך שלום, חלב תחיתים יסביעך, שאין בבית אוכל, אז חסר בשלום. אבל זה לא חוק. אישה גדולה יודעת להבין. יש מה לאכול בבית. אני רוצה שרשרת, אבל בעלך אין יכולת. לא רוצה. שכאלה לא מבינים, כמו ילדים קטנים. למה? למה ללחוץ את הבעל? למה לשבור אותו? אני אחד בא אליי איזה אישה. ביום קצה קחתי לבית מלון. לא רוצה לקחתי לצימר. טוב, מה קרה? אני שואל אותו. אמר לי, אני רוצה. היא לא רוצה. אני לא רוצה, הוא לא רוצה. בואי נעמד שאתם מפגרים פה. הוא לא רוצה, היא רוצה. אמרתי לו, מה? אמרתי לו, מה אפשר? בואי נלמד את הסוגיה בעיון. היא לא רוצה, או שאתה לא רוצה. אז הוא אומר לי, אני רוצה, אבל היא לא רוצה מה שאני רוצה. אמרתי לו, הסוגיה מסתבכת. מה הוא אמר? מה היא אמרה? ריבונו של עולם, זה סוגיה.
מה זה? הוא אומר לי, הרב, אני רוצה לקחת לבית מלון. אני רוצה לקחת לסימר. היא רוצה צימר לא ב-700 שקל, היא רוצה ב-4,000. ואני מכיר אותו, אין לו כסף. אני אומר לו, אני אומר לה, אין לו כסף. מה אכפת לי? שיקח הלוואה! אני אשאל אתכם, תגידו לי רבותיי, זה בן אדם נורמלי? זה דבר שצריך כך להיראות? אנחנו צריכים לדעת לחיות לפי הגובה שלנו. תמיד, הדור שלנו זה דור מטורף. אתם יודעים איך אנשים חיים? חיים כוליכם היום? כמה זה עולה? 10,000. בסדר, לא. תגעץ. מה תגעץ? בסוף יגעצו אותך. מה תגעץ? מה תגעץ? לא משנה, 10 תשלומים. מה, ותשלומים לא משלמים בסוף? פתאום מקבל חשבון בנק? מה השמה וזה גנבים, שקרנים, רמאים? אף אחד לא משקר, אח שלי. אתם ראיתם פעם חשבון בסופר? 3 שקל, 8 שקל, 4 שקל, 7 שקל, 9 שקל, 7 שקל, 6 שקל, 5 שקל, 1,800. המחשב שלכם לא עובד טוב, אני אומר לך. הכל פה שקרים. אה, לא, זה מחשב. אולי אתה לא שם לב, אבל פרוטה לפרוטה מצטרפים. 3 ועוד 7 זה 10. ככה זה היה עד אתמול, אני לא יודע. 10 ועוד 20 זה 30. ו-30 ועוד 60 זה כבר נהיה 90. ושם לקחת ב-150 זה כבר נהיה 3. הלו, תגיד לי. וואלה, זה לא נורמלי. מה חשבת? ששקל ועוד שקל, בסוף אגיד לך, תביא 4 שקל בקופה. מה? רבותיי, הכל נהיה בסוף חשבון. ואנשים היום חיים עם מה שאין להם, לא עם מה שיש להם. אני כשהייתי ילד, אמא שלי הייתה אומרת, תשמע, כשיש, קונים. כשאין, לא קונים. אמא שלי לא רשתה לאבא שלי להשתמש בצ'קים. יש, קונים. אין, לא קונים. אתם יודעים כמה אנשים אני מכיר? מה נשמע? איך אתה מרגיש? מה הולך? אה? איך בוא נעשה? מה הבעיה? מינוס 45. תגיד, איך אתם מגיעים לשטויות האלה? איך אתה מגיע לשטויות האלה? אני בחיים שלי לא הייתי במינוס. מינוס זה איסור של ריבית. לא הייתי במינוס. אם לא היה לי, לא קניתי. לקחתי הלוואה בגמ"ח ממישהו, השתמשתי. אין דבר כזה מינוס. מה זה השטויות הללו? תגיד, על מה אתה חי? תגיד, אתה חי בלי חשבון? רבותיי, זה חורבן. זה דברים שמביאים לבעיות. אם אין חשבון, רבותיי, בבן אדם לחברו, אין חשבון בבן אדם לקוח, אין חשבון גם בחיים שלך. אתה חי כל הזמן בלי חשבון. על כן יאמרו המושלים, בואו חשבון, תיבנה ותיכונן עיר סיחון. בואו חשבון, הלו. על כן יאמרו המושלים אלו המושלים ביצרם, בואו חשבון, בואו ונחשוב חשבונו של עולם. הלו, תחיה עם חשבון, אז אין לך טוב. חשבון לזולת, חשבון לאישה, חשבון לילדים, חשבון לשכנים. כן, כן, עושים חשבון לשכנים. אני לא דופק חשבון לאף אחד. חכה בשמיים, תראה כשלא ידפקו לך חשבון, תראה איפה אתה תהיה. מה זה השטויות האלה? שאנשים עולים בלילה, באמצע הלילה, עושים רעש, וכל אחד, מי יתאר לך לעשות רעש? מה, אני הולך לסליחות? סליחות? לא יודע מה שאני מחפר לך, על בן אדם לחברה לא מחפר כלום, מה זה הסליחות שלך? פאפ! 12 בלילה, אתה יורד! סליחות! נראה את כל השכונה המסרוב הזה. זה יכול להיות דבר כזה, תגידו לי, אני משתגע. אני לפעמים עומד ואומר, ריבון העולמים, מאיפה בא השכל העקום הזה? עד כדי כך לא עוצרים לחשוב? רבותיי, התשובה היא לא חושבים. אם אנחנו נרצה להגיע לשלמות אמיתית, תסתכלו על המדינה שלנו, עזבו, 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 תסתכלו על המדינה. יש חשבון או אין חשבון? איך נראה הבגץ? זה לא בגץ, זה גוונץ, גבינה צהובה. תגידו לי, אתם, יש חשבון או אין חשבון? כן, יש חשבון לערבים, אבל היהודים לא עושים חשבון. 53 מיליארד לערבים. אין כסף לבתי חולים, אין כסף לפה, אין כסף לשם, אין כסף... תגידו לי, זה נורמלי מה שנעשה פה? אתם יודעים, רבותיי, מדינה מטורפת. אני אומר לכם, פעם חשבתי שלשיגעון יש גבול. הבנתי שאין גבול לשיגעון. ואל תחפש אף פעם היגיון בשיגעון. אתם יודעים שאתמול היה יום הזיכרון לחיילי צה"ל, והיה יום הזיכרון לנפגעי פעולות האיבה, ואתם יודעים שיש עוד יום זיכרון אחד? שמעתם שישו יום זיכרון במדינה שלנו, נקרא יום הזיכרון האלטרנטיבי, מי שלא יודע מה זה, מכבסת מילים, יום זיכרון למחבלים. אתם יודעים או לא? לא שמעתם, אה? זה חדש, כן. רבותיי, והם מעלימים את זה. הם עושים זיכרון למי שהורג אותנו. למי ששוחט אותנו. אז אתה מצפה להגיד לי שיש חשבון פה למישהו? אה?
יש להם חשבון לחרדים, כן, להרביץ להם מכות שהם הלכו בלי מסכה ברחוב, לשבור להם את העצמות. דוקטור חצרוני, הדרוב הזה, ראי מי שראה אותו נראה כמו קוף, הייתי בטוח שזה בבון. בן אדם רוקד על קברים של חיילים, רוקד על הקברים שלהם ביום הזיכרון, רוקד על הקברים שלהם ואומר, הנה הפריירים שמתו למען המדינה. אף אחד לא אומר לו כלום, הוא פרופסור, הוא מרענים אותו ברד, נותנים לו במה. אם חרדי היה עושה דבר כזה, אפילו היה ילד, היו רוצחים אותו, אני מבטיח לכם, רוצחים אותו. אבל הוא פרופסור, מותר לו. חופש הביטוי, למי יש חופש הביטוי? למי שהם רוצים. אתם יודעים לאיזה שפל אנחנו הגענו? אנחנו בחורבן, בחורבן מטורף. וכל זה למה? זה בגלל שבינינו אין שלום. למה השם משליט עלינו את המשוגעים האלה? כי אנחנו לא בסדר. זה לא בנט השם, בנט הוא גוי, הוא לא יהודי בכלל. מי שלא יודע, אמא שלו התגיירה בגיור רפורמי, הוא גוי. הוא גוי, אנשים לא מבינים, שולט פה עלינו גוי, אנשים לא נורמליים, חבר'ה, הוא לא יהודי. למה הוא לא שומר שבת? מה שומר שבת חייב מיטה. גוי ששבת חייב מיטה. על מה ישמור שבת? הוא גוי גמור. זה מטורף. רבותיי, מי השליט עלינו את האיש הזה? הוא לבד? יש כאן בעל הבית עבדים אשר לובנו פורקן מידם. אנחנו חיים תחת יד של אנשים, קבוצה של כאלה שרוצים לכבות כל זיק של יהדות כאן בארץ הזאת. הם נתנו, רבותיי, דגל פלסטין מונף עכשיו מעל הר הבית. אף אחד לא הולך להוריד אותו, כי מפחדים שיורידו לנו את הראש. ממשלה שמי שבאמת, אתם יודעים, מחמוד עבאס, מחמוד הבוס. לא מחמוד עבאס, הוא הבוס פה במדינה. הוא אומר, תראה, תעשה ככה, אני הולך. תודה, לא, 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 שכל בסדר, אנחנו נעשה. 400 מחבלים שחררו. 400 מחבלים, עם דם על הידיים, שחררו. כי הם עשו שרירים. תגידו לי איפה אני חי. נוער הגבעות, ילדים שיעשו משהו, אתם לא מבינים. רבותיי, אתמול בלילה, אתמול בלילה שמעתי, רבותיי, בחדשות. אתם זוכרים את מבצע שומרי החומות? אתם זוכרים את הבלגן שהיה בלוד, והיה ברמלה, והיה בבת ים, והיה בעכו, אתם זוכרים? רבותיי, יהודי אחד, אתמול עשו לו משפט, הוא תקף ערבי, תקף, בידיים, קיבל אתמול 5 שנות מאסר. תקשיבו סיפור אחר, שופטת, שופטת. שיבה שופטנו כבראשונה, ריבונו של עולם, שופטת. שתי בחורי ישיבה הותקפו על ידי 3 ערבים עם סכינים שבאו להרוג אותם. אבל הבחורי ישיבה האלה כנראה היו מתאמנים כל בוקר. תפסו את הערבים, קיפלו אותם. קיפלו אותם, ואלה תברו אותם, משפט, הם רצו להרוג אותנו. מה אומרת השופטת? אין סיבה להתעסק איתם, הם בסדר, כי הם החזירו להם, אז הכל בסדר, תשחררו אותם. עם סכין, באו לשחוט. זה הרביץ לערבי 5 שנים. אלה באו לרצוח, הלכו הביתה. אני חושב שמשתלם היום ללכת עם כפייה. אני מציע לכם, מי שרוצה לחיות טוב, תלך עם כפייה, אח שלי. תחנה איפה שאתה רוצה לתקבל רפורט, תבוא למשפט, תוציא זכאי. אה? תבינו על מה אני מדבר. אנשים אומרים, יום העצמאות, אנחנו עצמאים בשטח. איזה עצמאות, תגידי, אנחנו נמצאים בצרות. אני לא אומר, צריך להודות לשם על כל רגע, אבל המצב שאנחנו נמצאים בו היום, עם הממשלה הזאת, אנחנו בחורבן. ועוד פעם אני חוזר, כל זה בגללנו. כל זה בגללנו. כי אם היינו שלמים אחד עם השני, הכל היה בסדר. מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. זה החורבן מתחיל מאיתנו. שאנחנו נדע להעריך האחד את השני, האחד את השנייה. קלה וחמה. לחיות ביחד באהבה. יש הורים, תסלחו לי על הביטוי רבותיי. המוח שלהם, קוקוריקו. תשאלו את הילדים שלי, כולם. אם פעם אחת אמרתי להם, בוא אליי שבת. בחיים, אל תבוא אליי בחג, אל תבוא אליי שבת. תבוא מתי שאתה רוצה, אתה רוצה תבוא, אתה לא רוצה, אל תבוא. אני אומר להם, תבואו, טוב, לא תבואו, עוד יותר טוב. לכו הביתה שלכם. מה, נתחתנתם שנשתפל בכם? אני לכו הביתה. יש הורים? אה, אתה הולך אליהם, אתה לא בא אלינו, אה? זה הכל בגלל אשתך, אשתך. מה אתה עושה? תגיד לי, אתה רוצה את הבת שלך גרושה חזרה בבית, או את הבן שלך חזרה גרוש בבית? תגיד, אתה משוגע? גברת, את מטורפת? אמא מלעיתה את הבן שלה נגד הקלה. מה השכל? תגידו לי אתם. חוץ מזה שזה לשון הרע, חוץ מזה שזה לשון הרע, זה רכילות, זה מה לא? מה? מה זה לבטל שלום בין... אתם יודעים מה אומר שלמה המלך? משלח מדנים בין אחים, אין אחים, שמח תשמח, חיים אהובים, אין אחים כמו חתן וכלה.
משלח מדנים בין אחים, לא תמוש רעה מביתו. שמעתם את הכללה? אנשים פנים למש להם צרות. תבדוק את המזוזה! מסכנה המזוזה, כולם משנים אותה. כל הזמן יש שמה. יש צרות, המזוזה, יש שמה. בדוק, בדוק, בדוק. תגיד למה את רוצה? אחלה מזוזה, כפר עליה. איזה סופר צדיק טבע לפני זה. צריך לתבור לך את הראש שלך. תתקן את המוח שלך, את הלב שלך. מה את רוצה מהמזוזה? אחרי שהוא בדק את המזוזה, אומר, המזוזות תקינות. אתם יודעים מה אנשים אומרים? לא יכול להיות. חייב לבדוק עוד פעם, אתה לא יודע לבדוק. אין מצב, יש לנו כאלה באמצע המזוזות. רבותיי, נגמרו. הגמרא, אני שואל אתכם שאלה. הגמרא אומרת, אם רואה אדם שיש לו איסורים, מה יעשה? מה יעשה? יבדוק את המזוזות. לא כתוב. יפשפש במעשיו. ומה אנחנו עושים? פשפשים במזוזה. אתה יודע מה זה לא המזוזה? בטח התפילין. באמא שלי זה התפילין. מביא את התפילין, אומרים לו, שמע, אין דברים כאלה, איזה תפילין, מי כתב אותם? אז מה יכול להיות? זה העין של השכנה מלמעלה, עימח שמה. רבותיי, אנשים אין להם עבירות, אני אומר לכם, כולם אין להם עבירות. זה רק או השכנה מלמעלה, או התפילין. תגיד לי, הכל בסדר אצלך? לא רבת עם אף אחד, אין לך דחכים, אין לך עבירות, מה קרה כאן? אני אגיד לכם, רבותיי, אנחנו נמצאים בעולם, המהר"ל מפראג אומר, קוראים לעולם, עולם מלשון נעלם, הכל נעלם פה. הכל נעלם, אין פה שום היגיון בזכן. אם אנחנו נעצור לחשוב, רבותיי, לא סתם כל כך דיברו הראשונים והאחרונים על לימוד המוסר, לא תלמד מוסר, תישאר עקום כל החיים שלך. כל החיים עקום. חמה צריכה לאהוב את הקלה שלה. נכון שרבי עקיבא איגר אומר שביום שחמה וקלה יוכלו לעלות לגור ביחד, זה כמו שחמור, מתי שחמור יוכל לעלות על סולם. זה נכון. יופי, זאת צדקת, אשרייך. אבל לא מומלץ. למה? ביחד מתחיל תחכים. לא גרים ביחד. אבל עם כל זאת, חמה תשתדל לאהוב את הקלה. קלה תאהב את החמה. למה? מה מלחמה בין חמה לקלה, אתם יודעים? האמא אוהבת את הבן שלה, והיא רוצה שהוא אוהב אותה. עכשיו שהוא התחתן, הוא רואה שהוא אוהב את הקלה. זה לא תקלה, זה תקלה, נהיה לה תקלה. אללה, הוא אוהב אותה יותר ממני. מה את רוצה? רבותה, קודם כל זה בלבול מוח. רגע, כולכם נהייתם עכשיו מרצים. תרגעו. שנייה, שנייה. רק אני מדבר. רק אני ואפסיון. אף אחד לא מדבר. שנייה. עוד רגע. יש שתי סוגי אהבות שחייבים להפריד ביניהם. יש אהבה של אמא לבן, שזה שונה לגמרי מאהבה של בעל אשתו, אישה לבעלה. ואמא צריכה להבין שזה בכלל לא דומה. זה כמו שתגידי לבן שלך, למה אתה אוהב את הבת שלך? תאהב אותי. אמא, בכלל, נדפק לה גולגולת, אפילו ברבנה לא יקבלו אותה. זה אותו דבר. מה זה, אל תאהב את אשתך, אז מה את רוצה, שהוא לא יאהב אותה? את רוצה שהוא יתגרש? תשמחי שיש ביניהם אהבה, זה צריך למלא אותך. איזה כיף, איך הם, איזה כיף לראות אותם שמח, רעים אהובים, למה? אבא רואה את הבן שלו נשוי, לא ישמח. לך תעשה פסח אצל חמיך, מצידי תעשה פסח בזימבבואה. רק תעשה פסח. אני לא מסתדר, אני אסתדר, לך! זה מה שאשתך רוצה, לך איתה! בשביל שלום בית, השם אומר, תמחק את השם שלי. את השם שלך, אבא, אתה לא מוכן למחוק. אמא, בשביל השם שלך לא מוכנה. עבודה, תקשיבו טוב, הגמרא מספרת על רבי מאיר בעל הנס. תראו מה זה, מה זה, מה זה גדולי תורה שמבינים מה זה, מה זה שלום בית. רבי מאיר בעל הנס היה נותן שיעור בשבת. ליל שבת היה נותן שיעור, שליש בהלכה, שליש בהגדה, שליש בהגדה ושליש היה נותן מקרא, פרשת שבוע. לשמוע את רבי מאיר בעל הנס, להתעלף. הייתה אישה אחת, כל שבת רצה, שבת שומעת את רבי מאיר בעל הנס. יום אחד רבותיי, הבעל הזה רואה אשתו מאחרת. הוא בא מהתפילה, רוצה לאכול, היא לא באה. איפה היית? אבוק. תזהרי עוד פעם, תלכי, אני לא יודע מה אני אעשה לך. לא תלכי יותר לדרשות שלו. שבת הבא, אותו דבר. היא חזרה, זה שפך עליה קיתון של רותחים, צרח עליה, אמר לה, את לא חוזרת הביתה. אין, סגרת את הדלת בחוץ. עד שלא תלכי ותרקי על רבי מאיר בפרצוף, לא נכנסת. שמעתם איזה חצוף? רשע. והאישה הזאת הולכת ברחוב בוכה, מסכנה, בוכה, בוכה. שמע רבי מאיר את הסיפור שלה, הלך בכוונה, ישב בדרך שהיא עוברת, ישב שם. אמר לתלמידים שלו, תקראו לאישה הזאת. כן, הרב, תעשי לי טובה, גברת. כואב לי העיניים. אמרו לי שיש רפואה שאישה תירק לי בתוך העין, זה ירפא אותי. הרב, אני... גברת, כואב לי העין. תעזרי לי. בסוף, אמר לו עוד אחד.
יופי, יותר טוב. עוד אחד, עוד אחד, מה לראש, תבח שמו. בואי, את יכולה למכור את הרוק שלך לסופר פארם. זה משהו לא נורמלי. שמו מה אומר רבי מאיר, עכשיו לכי לבעל שלך ותגידי לו, לא פעם אחת ירקתי על רבי מאיר, שלוש פעמים ירקתי ותחזרי הביתה. שמעתם מי זה רבי מאיר בעל הנס? מישהו אחר אומר, מי זה? בואו תלמיד, בואו פרקו את העצמות שלו, איפה הוא גר? בואו נרסק אותו. שאלות רבים, איך אתה עושה דבר כזה? איפה כבוד התורה? אמר להם, תקשיבו טוב, אם הקדוש ברוך הוא אמר, אם אחרי שמי על המים, כדי להתין שלום בין איש לאשתו, שם שלי לא כל שקר. מי זה אני? אמא אומרת, אבל אני אמא שלו! אבל הוא אבא שלו! הוא אבא שלו! הוא אביך כניך, שלושה שותפים באדם, נכון? אביו, אמו, והקדוש ברוך הוא. תגידו אם חס ושלום, חס ושלום, חס ושלום, ברגע שקשור הוא החליט לפרק את השותפות, הוא לוקח את הנשמה. מה נשאר? סגולה. זה מה שנשאר. לקחת את הגופה, לטמון. מי הוא זה? ואיזה הוא הבעל הבית הגדול? מי שאמר והעולם. הוא מוכן שהשם שלו יימחק ואת... אבל החכלה אמרה עליי! שתקי. קלה תלמד לסתום את הפה, חמותך גדולה, מבוגרת. קצת טעתה במילה, אל תדוני אותה על כל ניואנס, אבל היא אמרה, ואתה ראית באיזה צליל היא אמרה, מה אני את לי בודקת צלילים? מה את עובד במוזיקה? מה נהיה? אז תמחלי, רבותיי, מי שמבטר ויודע למחול, תדעו לכם, רבותיי, תדעו לכם, לפעמים אדם נמצא בשמיים במשפט נורא והיום, מחליטים עכשיו אם הוא יחיה או ימות, אם הם יעשה תאונה הוא יחזור הביתה או לא. בשמיים מתבוננים, רגע, האיש הזה יודע להעביר על פשעיו? אומרים חז"ל, נושא עוון, אמרה מסרד ראש שנה, נושא עוון ועובר על פשע לשארית נחלתו. למי נושא עוון? למי שעובר על פשע. אתה יודע להעביר על מידותיך? גם בשמיים מעבירים לך. לשארית נחלתו, למי שמשים עצמו כשיריים. מה זה שיריים? הוא לא מחשיב את עצמו לכלום. זה רמר. אז מה קרה? ירדת במשקל מזה. אז הוא אמר... אתה יודע מה הוא אמר עליך? לא יודע ולא מעניין אותי. מה אכפת לי? אז הוא אמר. אנשים נבעלים ממילים. אתם יודעים, אני אגיד לכם משהו. פעם הייתי בבית כנסת בבני ברק, הייתי שם, בבני ברק, הייתי סידורים, הייתי חייב כבר להתפלל מנחה עוד מעט מאוחר, נכנסתי איזה בית כנסת של חסידי, התפללתי את המנחה. סיימו מנחה, אני שם לב ששתיים מדברים ביניהם, והקולות היו גבוהים, אז אחד דובר לשני, אתה יודע מה קרה לי? מה? אומר, מישהו קילל אותי. אומר לו, חבר, תגיד לי, אני רוצה לשאול אותך שאלה, אתה מדבר על כללה, אני רוצה לשאול אותך. למה בני האדם שמברכים אחד את השני, אחד בא מברך אותך, אומר לך, יהי רצון, שתזכיר חיים טובים, לבריאות, לפרנסה. אתה בלב שלך אומר, אתה אומר לו, אמן, אמן. בלב שלך, מה אתה אומר? אלא, נו, זה גם יאלי בבא סאלי עכשיו. אלא, לך, נו, אתה בבל את המוח, מה נהיית לי רב? אמן, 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 חן לאמור, חן לאמור. ובלב שלך אתה אומר, יאללה, תגמור כבר, בבת את המוע. אתה לא מבין מה זה, אל תהיה ברכת אדיוט קלה בעיניך, אתה חושב שאלת רצון, והתפילה שלא מתקבלת. אז הוא שואל אותו, תגיד לי, למה אנשים לא מתייחסים לברכות שאחר מברך? אבל שים לב, שמישהו מקלל, כולם נבהלים. אתה יודע מה הוא אמר לי? מה? אז הוא אומר, למה, למה, מה ההבדל? הרי אם אתה לא מחשיב אותו, מה זה משנה אם הוא קילל לו בערך, ואם אתה מחשיב אותו, אז גם בברכה תתייחס. אתם יודעים מה הוא ענה לו? תקשיבו טוב, הוא כל כך צדק. אומר, אני אגיד לך למה? כי כולם ביודעים בוודאות שכשמישהו מקלל זה מכל הלב. זה פשוט נורא והיום. מישהו עשה לנו משהו? משהו טוב? שם ברך אותו. שם, זאת השם. כשמישהו עשה משהו רע? שהשם ייקח אותו היום. היום! היום! שאלה, זכות התורה הקדושה. זה מהבול. אתם יודעים, בן אדם שמקלל עושה עבירה. אסור לקלל, אסור לקלל, זה נורא והיום, אנשים לא מבינים. כל אחד מאיתנו, רבותיי, הבנים והבנות, הנשים והגברים, הזקנים, לא משנה מי אתה, מה אתה. בסופו של דבר אתה בן אדם, אתה יהודי, נשמה לך. בן אדם, תדע לך, לעבור את העולם הזה בשלום, לזכות שהתפילה שלך תתקבל. תדע לך, מי שמעביר על חטא, מי יודע להעביר על מילותם, מעביר לך על חטא ופשעה, והתפילות שלו מתקבלות. ובשמיים מוותרים לו, מעבירים לו. הלו, מי לא רוצה כאלה מתנות טובות? כולנו יחד נתחזק. כולנו יחד לקבל עצמנו להגיע למעמד הר סיני כאיש אחד, בלב אחד, בשלמות אחת. רבותיי, נשים
יהיו חברות גם גיסות. שכאלה מדברים בטלפון, על האי ועל האי, די, די, אתם תשלמו על זה יקר, כי צריך לרד לגיהנום למטה הרבה מאוד, ואי אפשר לתאר ולשאר גודל האיסורים והעונשים על כל דיבור ודיבור של לשון הרע. כך כותב הגאון מווילנה. כל עמל אדם לפיו, תקשיבו טוב, כל עמל אדם לפיו, אומר הגר"א, כל עמל אדם לפיו, הלוואי שיספיק לאדם כל התורה והמצוות שאמר בפה שלו לשלם על הלשון הרע והרכילות שדיבר. למה? יש כאלה מדברים בטלפון, בוא נראה את מי מעלים היום על המנגל. מה הייתה זאתי? אם מחשימה זאתי מנובלת, למה אבל? בשביל מה? את יודעת מה היא עשתה לי? חכי, חכי, ספך מה עשתה לי, חכי, תסיימי, אני אגיד לך מה עשתה לי. בשביל מה כל זה? אתם תאכלו על זה כפות שלא חלמתם, בשביל מה? אני שואל, אחר כך בודקים איזה זאת, תבדקו את המוח, תבדקו את הלב, תבדקו. זה מטריפי, אתה יודעת, אני אומר לפעמים, אני אומר, למה? מה, אתה בכוונה קונה לעצמך צרות, כאילו מזוכיסט, תרביץ לי, תפוצץ אותי. מה יש לך? די, השתחררו, בואו נשתחרר, רבותיי, בואו נאהב, בואו נדע לתת, לקבל גם את האחר, את השונה. לא משנה, הוא לא חושב כמוך, לא חושב אחריו לחשוב כמוך. בסדר, לא קרה שום דבר. נאהב, רבותיי, גם את השונה וגם את האחר, ובוודאי על ידי זה נזכה לגאולה שלמה. אמרה בימינו, נבנה בשנאת חינה, נכרה בשנאת חינה, בקרוב תהיה אהבה גדולה בינינו. נזכה לאהבה ואחווה, שלום ורעות, חיים טובים ומוצלחים, הרבה נחת לכולם, השם איתכם גיבורי חיים.